לוקחים קרפיון טרי. אחד קרפיון טרי? מרק. של מרק. ופתיתים? קרפסות של פתיתים. אבא. נתקע לי. אוף, גם לי. איך אני שונא שזה נתקע. לא, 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 לא. מה אתה שר, יצור ירוק ומגעיל שכמותך? האינטרנט נתקע! נו, כשגולשים מהרבה מכשירים במקביל, לא סוחב אינטרנט רגיל. מה אינטרנט רגיל? שמתי 100 מגה. 100 מגה, שים גם 1000 מגה. כבל תת ימי יש לך? תן לי את זה מיד, אתה שומע? פאוור אנג'ס! עכשיו נכין כנפיים. איך, איכן אני משיג עכשיו כנפיים? מה אתה מסתכל עליי? גולשים מכמה מכשירים במקביל? אתם צריכים אינטרנט מתאים. מכון המחקר מרקט וואץ' בדק ומצא, רשת פאוור NGN עם הכבל התת ימי היא הרשת בעלת הביצועים מהטובים ביותר גם בגלישה מכמה מכשירים במקביל. למבצע מיוחד, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.